הדור שלנו זה לא דור שהיה קודם לו. פעם היה 25 שנה לוקח להחליף דור. תקופות לפני 50 שנה מתחלף דור. היום כל שנה מתחלף דור. מה אפשר להשוות בין לפני 10 שנים להיום? אני לא אמרתי 20 שנה. נו, בוא נשתוק, איפה אנחנו עומדים? מה, ניסיונות שיש היום זה ניסיונות של פעם היה? אפילו בימי קדם, אפילו בזמן המבול, היה ניסיונות שיש היום. עם כל זה אנשים קדושים ולא חוטאים. עכשיו המנחות מבואר, אחד שרצה איזה חטא, איזה שטות, היה צריך להפליג חצי שנה בים, או שנה שלמה להפליג באונייה. אם חצי שנייה תפליג בטלפון, כבר צללת פנימה. איפה היה דבר כזה? מה אנשים לא עושים את זה ולא חוטאים? על הדור שלנו נאמר ישר אדם ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כי עושה מצווה. מעט של מעט טוב של הדור שלנו שווה מיליארדי טובות של הדורות הקודמים. רבי שמעון ברוך הוא הקדוש, הגדול, הענק, בגדולתו הנורא, שאנחנו לא יודעים לתאר, גם לא שוליים מהשוליים של הגדולה הקדושה שלו. אמר, התבטא לדור שלנו, ייתה ולא יחמינה, יבוא מלך המשיח, אבל הוא לא רוצה להיות בדור שהוא יבוא. אמר לו אחד, יבוא, ואפילו בתולה דחמרת, אני מוכן לשאת בצל של החמור שלו, הלוואי ישים אותי. טוב, גם בין התנאים עצמם היה מחלוקת על הדור שלנו. אנחנו לא בחרנו להיות בדור שלנו, נבחרנו להיות בדור הזה. אנחנו לא בחרנו להיוולד בדור הזה, נבחרנו כאן. התמודדות שלנו היא לא התמודדות שהיה פעם בעולם. אכן יש גם הרבה קו זכות בשמיים. אבל זה לא פתח לשטות, זה פתח לתשובה, זה פתח לתיקון, וזה פתח ותמריץ עצום לתיקון הנפש לאורך ולרוחב, ויותר בקלות.